שלום שלום, מה שלומכם? אני הולך לדבר בפרק הזה, כמו שאתם בוודאי יודעים, על האופן שבו אנחנו יכולים לגייס רצון או מוטיבציה שאנחנו צריכים אותה, כשאין לנו אותה. זה מצב שאני משער שהרבה מאיתנו חווים אותו, בוודאי בשנה האחרונה, בגלל הטלטלות ובגלל הרגשות הקשים שעולים בזמנים האלה, של חוסר ודאות וחוסר ביטחון ופחד וייאוש, ועדיין יש דברים לעשות, עדיין יש מחויבויות, בין אם זה מחויבויות לעצמי, לטפל בעצמי, בגוף שלי, בין אם זה מחויבויות לאנשים אחרים, מחויבות לעבודה, וכן הלאה וכן הלאה. איך מתמודדים עם זה? עם הפער הזה בין הרגש שאומר אין לי כוח, לא בא לי, לבין המחויבות. אפשר לומר או לתאר את זה, איך מגשרים בעצם על הפער בין החלק הרגשי / ילדי לבין החלק השכלי / מבוגר. זאת אומרת, הרגשי שאומר אני לא בא לי כרגע, אני לא מרגיש מסוגלות, אני לא מרגיש התלהבות, לא מרגיש איזשהו דחף בפנים לעשות דברים, לבין החלק השכלי שאומר, אבל צריך. יש דברים בחיים שצריך. אז מה עושים עם זה? אז קודם כל אני רוצה להגיד שזה נושא מאוד מאתגר. ואין דרך אחת להסתכל על זה, כי צריך לבחון כל מקרה לגופו. כלומר, מה שאני אומר כרגע, לכאורה קצת סותר את המשך הפרק, אבל למעשה לא. כי אני לא הולך להציע פה איזושהי נוסחה. אני לא יכול להגיד שיש דרך אחת. וכמו כל דבר בחיים, אני חושב שכל דבר בחיים הוא בעצם כזה. אנחנו צריכים לבחון כל דבר לגופו. ולראות מה באמת קורה. מי אני באמת כרגע. ובהתאם לזה לפעול. אם אני מתייחס לעובדה שאנחנו חיים בסוף שנת 2020, שנת הקורונה, אחד הדברים שהשנה הזו באה ללמד אותנו, יותר מאי פעם, זה את החשיבות של גמישות. כלומר, אני לא יכול להישאר דבוק להרגלים, לשגרה, לתוכניות כמו שהייתי בעבר. אני חייב להשתנות. אני חייב ללכת עם הלא ידוע, עם מה שקורה, ולכן זה מחייב את ההסתכלות על הנושא שעליו אני מדבר הפעם, להיות רב-ממדית. אני לא יכול לצאת מתוך נקודת הנחה שאומרת שלא בא לי או אין לי חשק, הוא בהכרח החלק שצריך להתגבר עליו, כי הצריך או המחויבות היא בהכרח החלק שצריך לעמוד בו. אוקיי? וזה עשוי להיות קצת מוזר, אבל זה הרבה פעמים ככה. כי הרבה פעמים הצריך שלנו, הוא בא מאיזשהו מקום לא קשוב. אוקיי? אני רגיל לעשות דברים מסוימים, לעמוד ב... ציפיות מסוימות שלא באמת מתאימות לי, ופתאום אני מרגיש שאני לא מסוגל לעשות אותם, כי לא באמת בא לי. עכשיו, אם אני אמשיך את ההרגל שלי בשיחה הפנימית שלי, אז אני אחס על עצמי למה אני לא עושה את זה, ועוד פעם אני כזה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אם אני עוצר ומסתכל על הכל מחדש, אני אומר, רגע, למה אני בעצם עושה את הדברים האלה? אולי כל הדבר הזה הוא לא מתאים לי יותר. אולי אני רוצה משהו אחר. אולי אני רוצה את זה, פשוט לא עכשיו. אולי אני רוצה את זה, אבל לא ככה. אתם מבינים? זאת אומרת, אנחנו חייבים להשתנות. חייבים להשתנות. אנחנו לא יכולים להישאר כפי שהיינו. ויש דברים שצריכים להתנהל אחרת. אנחנו חייבים, פה אנחנו צריכים. אתם יודעים מה? פה אנחנו צריכים, את זה אנחנו צריכים. אנחנו צריכים להיות יותר קשובים לעצמנו.
לשים לב יותר למה טוב לנו, למה באמת מתאים לנו, למה באמת נכון לנו. כי אם יש מאמץ, וזה הדרך לבחון איפה חשוב לעשות שינוי, זה אם אני רגיל להפעיל מאמץ. אם אני מתאמץ לעשות משהו מסוים, והכוונה היא מאמץ פנימי ומאמץ חיצוני. אם אני ממש צריך להכריח את עצמי לעשות דברים שאני לא רוצה, לגייס כוחות שאין לי, אם במציאות עצמה יש בעיות ודברים לא מסתדרים ולא עובדים טוב, אם כל הדברים קורים ככה, אז אני צריך לעצור ולהתחיל לשאול שאלות. ואחת השאלות שאני צריך לשאול זה, האם אני באמת רוצה את זה? האם אני באמת אוהב את זה כמו שאהבתי את זה פעם? תבינו, זה יכול להיות על דברים שאנחנו אוהבים. זה לא בהכרח על מטלות כאלה, אתם יודעים. נגיד, בשבילי מטלה, בדרך כלל מה שנתפס אצלי כמטלה, זה לעשות פעילות גופנית. אוקיי? זה בדרך כלל נתפס אצלי כמטלה. אבל לפעמים זה קורה לנו גם בדברים שאנחנו ממש אוהבים. ולכן חשוב לשאול את השאלות האלה בכל ההקשרים. ממש ללכת מעבר לגבולות ההיגיון כשאני שואל את השאלות האלה. גם דרך אגב בדברים שאני צריך, נגיד אם אני אנסה עכשיו על ידי דוגמה אני יכול לתת שתאפשר לכם להבין את זה. אבל כרגע עוד אין לי דוגמה. אבל יש דברים שאנחנו הולכים ואני אומר, כן, אני חייב לעשות את זה ואת זה. השאלה אם אני חייב, אתם יודעים מה? הנה, אני אתן לכם דוגמה. דיאטה. האם אני באמת צריך לעשות דיאטה? יש את ההיגיון הרפואי, הבריאותי, אולי ההיגיון הרוחני שמנחה אותנו, אבל האם אני באמת באמת צריך? וגם אם אני צריך, האם אני באמת באמת מסוגל כרגע? יכול להיות שלא. יכול להיות שיש התנגדות כזו. יכול להיות שאני עדיין לא בשל השינוי. יכול להיות. ודיאטה היא דוגמה לאחד הדברים שבדרך כלל אין לנו מוטיבציה אליהם, או המוטיבציה לזמן קצר, ודוגמה טובה לדברים שבדרך כלל מייצרים מריבה פנימית בין הראש לרגש. כי אני כביכול יודע מה אני צריך לעשות בשביל לחיות טוב יותר. אני יודע שאני צריך לאכול אחרת. אני יודע שאני צריך לעשות פעילות גופנית. אני יודע שאני צריך ללכת לטיפול ולדבר על הבעיות שלי, למשל. יש כל מיני דברים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים, אבל לא תמיד בא לנו לעשות אותם. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים למצוא עבודה אחרת. כל מיני דברים ש על פי ההיגיון, אנחנו אמורים גם לרצות אותם. אבל אנחנו לא רוצים אותם. אין בפנים תנועה. ואנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו הרבה פעמים בציפיות שלנו מעצמנו, אנחנו מאוד קשים. אנחנו לא רק, אנחנו לא משתמשים בדברים שאנחנו רוצים בתור השראה, בתור מקום לשאוף אליו, אלא אנחנו משתמשים בזה בתור כלי נשק. אנחנו יורדים על עצמנו, אנחנו קשים עם עצמנו, למה אני לא כזה ולמה אני לא כזה, ושוב פעם אני כזה, והבטחתי לעצמי, אז למה אני לא עומד בהבטחות שלי, וכן הלאה וכן הלאה. אבל באמת, הדרך הנכונה לחיות, היא להשתמש בדברים האלה שאנחנו צריכים לעשות, בתור השראה. בתור אוקיי, כך כדאי לי להיות. זה הבן אדם שאני רוצה לחיות. אלה החיים שאני רוצה לחיות אותם, אבל אני צריך לעשות את הדרך לשם. אנחנו הרבה פעמים לא מבינים או לא רוצים להודות בעובדה שיש לנו דרך לעשות. או כבר רוצים להגיע, או כבר רוצים להיות שם. כאילו אם נגיע לשם ונעשה או נהיה כמו שאנחנו חושבים שאנחנו צריכים לעשות ולהיות, אז יהיו לנו חיים טובים ואז הכל יסתדר, אז נרגיש טוב וכן הלאה וכן הלאה. אבל מניסיון זה לא באמת עובד ככה. זה הרבה פעמים השינוי, גם כשהוא שינוי חיובי כזה שאני רוצה אותו, גם כשאני יוצר אותו במציאות ומביא איתו אתגרים, יש שיעורים של חוסר, יש שיעורים של שפע. אבל אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו רגילים להתמודד עם שיעורים של חוסר, של צמצום, של אין. אנחנו
לא מבינים שיש גם שיעורים של שפע, יש איזה פנטזיה כזאת. יהיה לי שפע, יהיה לי רווחה, תהיה לי הצלחה, יהיה לי את מה שאני רוצה, אז יהיה לי יותר טוב בחיים. אבל האמת היא שזה לא באמת עובד ככה. בפועל, גם השינוי הוא מורכב מבחינה רגשית, להכיל את עצמי במקום אחר עם יותר אהבה עצמית. זה מאתגר גם את הגוף וגם את הנפש. וזה מביא איתו שיעורים חדשים, כי פתאום יש לי. וכשיש לי, יש מה לאבד. וכשיש מה לאבד, יש פחד לאבד. וכשיש פחד לאבד, נכנסים לתמונה כל מיני התנהגויות וכל מיני התמודדויות שלא היו לי. כשהייתי בחוסר. שם היה לי פחדים אחרים, דברים אחרים אולי לאבד, אבל פחדים אחרים, מצוקה אחרת, מצוקה אמיתית לפעמים, ואת האתגרים שהיא מביאה. אז כשאנחנו מבינים את הנקודה הזו, יכולה להתפתח בתוכנו יותר חמלה לעצמנו ויותר עדינות וסבלנות, לא רק למקום שבו אנחנו נמצאים, לא רק להתנגדות שיש לנו ביחס לדברים שכדאי שתהיה לנו מוטיבציה לעשות אותם, אלא גם ביחס לדרך שעלינו לעשות כדי לעשות אותם. כי זה לא פשוט, וזה לא מהיר, וזה לא קל, וזה יכול לקחת זמן. וזה בסדר. זה ממש בסדר. ואתם יודעים, מצד אחד, כשאנחנו מזניחים את עצמנו, אז אין זמן. כשאנחנו מתעלמים מבעיות ומדחיקים אותם, אין זמן. במציאות שבה אנחנו חיים, אין זמן. זה אינסטנט קרמה. זה מיד חוזר אלינו. אנחנו חייבים, חייבים, חייבים להתמודד עם עצמנו. אבל כשאנחנו מתחילים להתמודד עם עצמנו, אז יש המון זמן. בבת אחת יש זמן, כי הבעיה היא לא המהירות שבה אני משתנה. הבעיה היא היעדר הנכונות לשינוי. כשיש נכונות, אז יש זמן. כי בסופו של דבר, תמיד שינוי הוא תהליך, הוא תמיד עניין מדורג. לפעמים אנחנו צריכים יותר זמן ממה שאנחנו חושבים שאנחנו צריכים, ואני אומר את זה בעדינות, תכלס בפועל, זה יותר מאשר לפעמים, זה בדרך כלל ככה. זה כל בסדר, אנחנו לא באמת צריכים למהר את עצמנו או לדחוק בעצמנו. בדרך כלל, כן? ברוב המקרים. עכשיו בואו נדבר על המקרים שבהם כן צריך לדחוק בעצמנו, אוקיי? כי נגיד אני מתמודד עם בעיה בריאותית ויש שינויים שאני חייב ליצור. אני מכיר מישהו שעבר איזשהו אירוע לבבי, הרופאים אמרו לו, אתה חייב לרדת במשקל. אוקיי? חייב. ולעשות ספורט. כי אחרת אתה יכול מאוד, תוך זמן קצר, לעבור עוד אירוע לבבי. נגיד, או, יש לי דדליין בעבודה, בואו נלך על דברים קצת פחות חיי ומוות. יש לי דדליין בעבודה, אני צריך להגיש פרויקט או בלימודים, אני חייב להגיש את העבודה. אין לי ברירה. אוקיי? אני יכול להתפטר מהעבודה, אני יכול לא ללמוד, אבל בסדר, אנחנו גם לא יכולים, במקום הזה אני אגיד, אני גם לא אלך עד הסוף עם החלק הילדי הזה שלא בא לו לקחת אחריות, כי אוקיי, עכשיו שוב, צריך לבדוק את זה, אולי לא בא לי ללמוד יותר את הלימודים שאני לומד, אבל בהנחה ואני כן לומד את מה שאני רוצה, או כן עובד במה שאני עובד, אני עובד במה שעובד זה בטוח, אבל שאני עובד במה שאני אוהב, אז אם זאת המציאות, אם זה הדבר שאיתו אני מתמודד, אז אוקיי, אז בוא נראה, מה עושים שאין רצון ואין מוטיבציה? אתם יודעים, אני, אתם לא יודעים, או כן יודעים, חלק מכם בטח יודעים, אבל אני מזל תלה. ואני גבר. ושזה שילוב מאוד מעניין, כי גבר אני מורגל בעשייה, וכמזל תלה אני זזיתי ורץ מדבר לדבר, כך שבשילוב של שתי העובדות האלה ועוד עובדות אחרות, הופכות אותי לסוג של וורקהוליק. אני עובד הרבה ועושה הרבה, גם אין לנו ילדים, אז אני בכלל, הקריירה שלי, הבייבי שלי, וככה אני חי. אז אני רגיל בהרבה פעמים לעמוד מול אין לי כוח,
ולהגיד לעצמי, שחר תעשה את זה. אוקיי? ויש מצבים שזה מאוד חכם. למשל, אתן לכם דוגמה. אני מטפל באנשים. אוקיי? אני גם מנחה סדנאות וקבוצות, ואני גם מטפל באחד על אחד, ואני גם מתקשר פרטי לאנשים. בקיצור, אני עושה הרבה דברים. ולא תמיד בא לי. אוקיי? אני קם בבוקר, אני עובר את הדברים שאני עובר בחיים האישיים שלי, אני קם בבוקר בכאב. היום זה קרה לי. אתמול הכנסתי את האוטו לאיזה טיפול במוסך, ניתה שם איזושהי בעיה במשהו אחר, הוא עדיין במוסך. אבל היה שם איזה בלגן, קיבלתי יצא, טיפלו לי באוטו בצורה לא נכונה, נהיה שם עודף שמן במקום שלא היה צריך להיות. בקיצור, עכשיו הוא במוסך כדי לטפל בבעיה שנוצרה בעקבות הטיפול אתמול. ומה שקרה אתמול טלטל אותי. פעם ראשונה שקורה לי כזה דבר, ויש לי רכב כבר קרוב ל-20 שנה, ולא הבנתי מה קורה. אז שאלתי איתו היום בבוקר, מה קרה? וקיבלתי תשובה, מה אני צריך ללמוד מזה? מה, איזה עבודה רגשית אני צריך לעשות? וכשהם הסבירו לי, זה עלה לי המון כאב. והכאב הזה בא עם איזשהו ניחוח כזה של אין לי חשק, שלא בא לי, לא בא לי להיפתח, לא בא לי לסמוך. הם דיברו איתי על אכזבה. לא בא לי לסמוך, לא בא לי לתת אמון, בא לי להיסגר מהעולם. אוקיי? זה הרגשה שחלק מההרגשה שהוצפתי בה. הרגשה הזאת היא מסוג הרגשות שאני מסתגר, זה גורם להסתגרות מסוימת. אבל אני ידעתי שאני רוצה להקליט הבוקר את הפרק הזה. שבאופן חריג הוא, אני מקליט אותו בבוקר של היום שבו אני גם מפרסם אותו. בדרך כלל אני מקליט את זה לפני. וזה היה קצת מנוגד במידה מסוימת לאינסטינקט, אוקיי? ואחרי שאני מקליט את הפרק הזה ומפרסם אותו, גם יש לי יום טיפולים שביניהם אני חוזר למוסך כדי להוציא את האוטו, ועל הרגשה הזאת היא במידה מסוימת, עכשיו היא יחסית עדינה, היא לא חזקה במיוחד, אבל כשהיא ממש חזקה, אז ממש לא בא לי לעשות כלום, לא בא לי לטפל, לא בא לי לראות אנשים וזה וזה וזה. אבל אני עושה את זה. אני עושה את זה כי אני מחויב, ואני עושה את זה גם כי אני יודע מניסיון שזה הרבה פעמים עושה לי טוב. זה מרושש אותי, זה מרפא אותי, לעזור לאנשים אחרים. אז אני, אוקיי, אז אני מקשיב לרגש, אוקיי? אני מקשיב אני מכבד את זה, אני לא נלחם בזה, אני לא יורד על עצמי, שאני מרגיש ככה. אבל אני גם מזכיר לעצמי שזה לא כל התמונה. שמה שאני מרגיש כרגע, הוא יכול גם להשתנות, ושם זה גם אני יכול להרגיש בו טוב. אני גם מזכיר לעצמי, וזה אחת הנקודות שאני רוצה להגיד היום בפרק הזה, שגם זה בסדר אם אני מרגיש כמו שאני מרגיש, תוך כדי. כלומר, הרבה פעמים אחת הבעיות שלנו זה שאנחנו חושבים שאנחנו צריכים לגייס מוטיבציה ורצון, זה גם להיות פתאום באיזה וייב רגשי שאנחנו לא באמת נמצאים בו. אנחנו צריכים להתלהב, צריכים לחייך, צריכים להיות נחמדים, תתתתתתתת. כן, נכון, ברמה מסוימת כן. יבואו לה היום אנשים לטיפול, זה לא שאני הולך להסתכל עליהם ולרטון, או להזעיף פנים ולעשות להם פרצופים. לא, אני בתוך הרגשות שלי, אני לא כועס עליהם או לא כועס עליי, ולפעמים אנשים מתרגמים להיות בתוך הרגש, זה מותר לי גם להוציא את הכעס, להפיל את הכעס ואת הכאב שלי על האנשים שאני עובד איתם או האנשים שאני פוגש אותם. זאת לא הכוונה. אבל אני בתוך עצמי, עם עצמי, אבל אני בתוך זה, זאת אומרת, אני לא אומר לעצמי, עכשיו אתה צריך להיות נחמד, אתה צריך להיות פתוח, אתה צריך להיות, להרגיש טוב וכן הלאה וכן הלאה. ותבינו, אני עובד בטיפול, כן, כאילו אני כביכול אמור לעזור לאנשים להרגיש יותר טוב, אבל המזל שלי זה שהמטרה שלי בעבודה עם אנשים היא לא לעזור לאנשים להרגיש יותר טוב, אלא ללמד אנשים חופש, חופש להיות מי שהם. ובמובן הזה, אז גם יש לי חופש להיות מי שאני. אז כאילו, מה שאני אומר כרגע, אומר, אוקיי, טוב, אז המקרה שלי הוא כביכול מיוחד, אבל אני יכול להגיד לכם, אחד האנשים שאני עובד איתם הוא איש מחירות.
יש לנו הרבה שיחות על זה, כי במחירות מלמדים אותך להיות חיובי כדי ליצור מציאות. תבוא חיובי, תבוא בתלהב, תבוא זה, תבוא זה. ואז אתה תמכור. ואני הרבה מדבר איתו על זה שזה לא חייב להיות ככה. אתה יכול להיות מי שאתה, ועדיין למכור. כי האמונה הזו שהוא מביא לשיחות שלנו היא אמונה יותר, היא אמונה עמוקה שמשפיעה ובאה מהרבה דברים אחרים בחיים, שאני צריך להיות חיובי כדי ליצור מציאות חיובית, ואני צריך לאהוב את עצמי כדי לקבל אהבה, ואני צריך להיות אחרת ממי שאני כדי לקבל את מה שאני רוצה, במילים אחרות. והאמת היא שלא. האמת היא שאני צריך להיות כפי שאני, ואז אני אקבל את מה שאני רוצה. כי אם אני חבר של עצמי, ואם אני תומך בעצמי, אז המציאות שלי תשקף תמיכה. ויכול להיות שלתמוך בעצמי אומר שהיום אני הולך לעבודה, אבל לא עם מצב רוח מי יודע מה. ואני הולך עם חצי כוח. וזה בסדר, אבל האנרגיה שאני נמצא בה, היא אנרגיה של תמיכה, של קבלה. האנרגיה הזאת ייצור מציאות. אם אני הולך עם חצי כוח, אבל בו זמנית גם יורד על עצמי ומתבאס מעצמי, שבגללי אני הולך להפסיד, ובגללי לא יאהבו אותי, ולא יהיו לי הצלחה היום בעבודה, וכן הלאה וכן הלאה, אם אני בא ככה, אז המציאות שלי עשויה לשקף את זה. ואז אני לא אמכור ואני לא אצליח. אז אני רוצה כאן, בעצם מה שאני רוצה להגיד, שהרבה פעמים הפחד שלנו מלהיות במצב הזה של החוסר מוטיבציה, הוא אומר, אם אני אהיה מי שאני, אני אפגע, אני אשלם על זה מחיר. זה בעצם וריאציה של הפחד הבסיסי הזה, פחד מהרגשות, והפחד שמייצר כל מיני דעות על איך אני צריך להיות. ועל זה אני רוצה להגיד, לא, זה לא חייב להיות ככה. אנחנו יכולים יפה מאוד להיות מי שאנחנו ועדיין להצליח בחיים. להפך. להפך אפילו. לא עדיין. בזכות זה להצליח בחיים. עכשיו, כי אמרתי לכם מקודם שאני גבר ואני מזל את הלב ואני עושה הרבה וכן הלאה וכן הלאה, אז אחד השיעורים שלי, שאני יותר ויותר לומד בשנים האחרונות, אני מקווה שאני לומד טוב, זה לעצור כשלא בא לי. אז יש אנשים שהשיעור שלהם הוא לגייס את עצמם למרות שלא בא להם, כי הם נכנעים בקלות לא בא לי, ולאין לי חשק, וכשהדפוס הוא בעיקר להיכנע לזה, אז צריך להתחיל לשאול שאלות ולראות אוקיי רגע מה קורה, כי לפעמים הלא בא לי או האין לי חשק הוא איזשהו פחד מלהתמודד עם דברים, פחד מלהתעמת, פחד מלקחת אחריות, וצריך לעשות עבודה עם הפחדים האלה כדי להרים את עצמי. אבל יש אנשים כמוני שהקושי הוא דווקא לעצור, הוא דווקא לנוח, הוא להרפות. והרבה פעמים אני לפחות שם לב אצלי שזה נובע מכל מיני מקורות, אחד מהם זה חוסר אמון, שדברים ימשיכו טוב גם אם אני לא מנהל אותם, גם אם אני לא עושה בשבילהם בדרך מסוימת. זו סיבה אחת. סיבה שנייה, אני חושב שזה קשור בפגיעות, להכיר בפגיעות שלי, ואז יש משהו בפגיעות שקשור בפגיעה, בכאב, ואז יש איזשהו רצון שאני שם לב אליו אצלי לפעמים, לא, אני חזק, אני יכול, שום דבר לא יכול לפגוע בי כזה, ולא, אני בן אדם, ואני פגיע, ואני צריך, זה אחד השיעורים שלי, זה להתיידד עם זה, ולהיכנע לזה, ולהתחשב בזה. וזה שיעור מאוד חשוב, אני לא מצליח לחשוב כרגע על עוד מקורות רגשיים לקושי הזה, אבל אני יודע שיש, אבל אני כן רוצה להגיד ש יש חשיבות מאוד גדולה בללמוד להיכנע למקום הזה שכרגע אומר לא. אחת הסיבות לזה, שאני שם לב במהלך השנים, שאם לא בא לי לעשות משהו ואין לי איזה דחף מסוים, ובהנחה וזה לא איזה משהו קריטי כרגע בעבודה, שאני חייב לעשות אותו, אז אני מרפא. אני נותן לעצמי זמן להתבשל בדברים. והרבה פעמים כשאני נותן לעצמי את הזמן הזה להתבשל, נפתחות אפשרויות יותר טובות.
שלא היו פתוחות בפניי כשהרעיון הזה נולד לראשונה. שאם הייתי מנסה אז, כשהרעיון הזה נולד לראשונה, לממש את הרעיון הזה, אז היה דברים קורים אחרת. פחות טוב, או פשוט אולי אחרת, בצורה שהיא פחות הולמת את מי שאני רוצה להיות. יש משהו מאוד חשוב בהמתנה הזו, בהבשלה הזו, גם כדי להיות מסוגל להכיל את העשייה, את ההגשמה, את המימוש, וגם כדי באמת להיות מוכן לאפשרויות שאני לא רואה כרגע, שהן לא זמינות ופתוחות בפניי, או לחילופין לשינוי דעה. ככל שאני נורא רוצה משהו, ואני נותן לזה זמן, כי אני עוד לא מרגיש איזה דחף כרגע, ואז אני קולט אחרי איזה זמן שלא ממש בא לי על זה. וזה, נגיד אני, כמזל תלה, בגלל ההתלהבות, בגלל הספונטניות, בגלל האימפולסיביות שמאפיינת אותי, אז הרבה פעמים אני קופץ לדבר מזה, קופץ לזה, או רוצה לעשות את זה, או רוצה לעשות את זה, אבל אחד השיעורים שלי בחיים זה לחכות ולראות האם באמת הרצון הזה מחזיק מעמד לאורך זמן. האם אני באמת רוצה את זה. ואם כן, אז לעשות את זה. זה נגיד אחד השיעורים שלי. אני חושב שהצלחתי בפודקאסט, בפרק הזה, להמחיש את המורכבות של הנושא הזה. כי באמת לפעמים בחיים אנחנו צריכים לעשות, לקחת את עצמי יד ביד ולהגיד, לא בא לי אבל אין ברירה. אני מפחד אבל אין ברירה, בא לי לישון אבל אין ברירה. יש מחויבויות. עברתי הרבה דברים כאלה בחיים, כולנו עוברים אותם. זה לא דברים שבא לנו לעשות. אבל אנחנו, ושוב, כמו שאמרתי מקודם, זה גם בסדר, אז אם אני עושה את זה ואני בחוסר מוטיבציה, אם אני מרשה עצמי להרגיש את מה שאני מרגיש, בעודי עושה את מה שאני חייב לעשות, זה מאוד מקל על העניינים, שיש מקום גם למבוגר וגם לילד, ולא רק למבוגר, כמו שלימדו אותי להאמין. אבל גם חשוב מאוד לבחון מחדש את הדברים, להכיר את שני החלקים, זאת אומרת, גם לשאול שאלות סביב המבוגר, כמו שתיארתי מקודם, בטח יש עוד נקודות מבט ושאלות שכדאי לשאול שלא חשבתי לשתף בהן, וגם לשאול את המקום של הילד, אוקיי, לא בא לי, למה לא בא לי? ולא בא לי או אין לי חשק, הם תשובות של ילד. ואם אנחנו עונים לעצמנו תשובות כאלה, אז חשוב לברר, אוקיי, רגע, מה אני באמת מרגיש? האם אני מרגיש פחד? האם אני מרגיש התנגדות? האם אני מרגיש שאני לא מספיק טוב, איזה כאב כזה שאני לא מספיק טוב, אני לא ראוי, או אולי אני מרגיש חוסר אמון שזה לא יצליח, או אולי אני פשוט מרגיש שבא לי משהו אחר, וזה לא באמת זה, ואני לא באמת אוהב את זה. ואת חשוב גם כאן להיכנס לפרטים הקטנים של הרגשות, ולא להסתפק בהרגשה הכללית הזאת, שיכולה להסתכם בלא בא לי. כי יש לא בא לי ש, with all due respect, עדיין צריך לעשות את זה, ויש לא בא לי של וואלה, יש לי מה ללמוד מזה, ואולי לעשות כל מיני שינויים בתוכניות. אני נגיד, יש לי לוח משימות כזה, שאני רושם בו את הדברים שאני צריך לעשות כל יום, וכמעט תמיד יש משימה או שתיים שנדחות ליום אחרי, כי יש את החיים עצמם, ולא תמיד התוכניות מתממשות במציאות, וחלק מזה זה בא מהקשבה פנימה, מלראות, רגע, מה אני מרגיש עכשיו, ואולי פתאום לא בא לי, אין לי כוח כרגע, ובא לי להיכנס למיטה, ולנוח, או לעשות משהו אחר. אז זה מין משחק כזה, של מצד אחד לכבד את הרגשות שלי, מצד שני, לא להאמין לכל רגש, ומצד שלישי גם לא לקחת כמובן מאליו את הדרישות שיש לי, את המחויבויות שיש לי, את כל החלקים, גם המבוגר, גם הילד, את הכל אנחנו צריכים לבדוק מכל הכיוונים, לשאול שאלות בכל ההקשרים, כדי באמת לגלות מה נכון לנו. וכמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו נמצאים בזמנים שבהם אנחנו צריכים להשתנות. והדרך הכי טובה שאני מכיר היא פשוט לשאול שאלות. שאלות יובילו לאט לאט לתשובות, ותשובות יובילו לרגשות, ולאט לאט גם שינויים יקרו. והשאלות הן המפתח, כי דרך שאלה אני יכול להגיע לאמת חדשה. זהו, תודה רבה רבה. ביי ביי.